במגרש בנתניה, מכבי נתניה פגשה את קריית שמונה, מחזיקת הגביע. מכבי נתניה סיימה במקום השני בעונה שעברה. רצתה לפתוח טוב את העונה, אבל מי שפתחה טוב זו דווקא הייתה האורחת. 1-0, שנאפר. דיברנו על הניסיון של הגנת מכבי נתניה, ואור ההגנה עשתה טעות ענקית פה ששנאפר כמובן ניצל את זה והפקיע שער גדול. ברנס, בתוך המחצית השנייה נתן פה עוד איזשהו יופי של הזדמנות, יופי של יציאה, וכאן אגבריה עם המסירה, שימו לב לזה, להחמצה הגדולה, חמאס לא הצליח להבקיע. הכדור הנוסף של אגבריה עולה למעלה, אנחנו קופצים עמוק, עמוק, עמוק! לא, זה פתיחת המחצית השנייה עם עוד הזדמנות. כולם צועקים יש, הכדור פשוט מתגלגל לו לאט לאט החוצה. האמת שכדור ארוך היה שם, כן, יפה. מכבי נתניה ניסתה ללחוץ. לא מעט עוד מצבים לאחר מכן למכבי נתניה, והנה לאחר מכן ממש בתוספת הזמן מכבי נתניה הצליחה בסוף למצוא את השער. עוד ביתה, ברנס עם חצי מספרת, ומוסלי שם את הכדור בפנים בדקה 93. נתניה הייתה בעשרה שחקנים, בעשרה שחקנים בנוסף, עמידה לא נכונה של הגנת קריית שמונה.